אחד מהדברים הגדולים ביותר שתמיד אנחנו אומרים בהרצאות וחוזרים ושונים על זה, כי זה ההצעה החזקה ביותר, לדעת. אדם חייב לבוא וללמוד מוסר ויראת שמיים על העבירה שקשה לו לשמר ממנה. אדם שרוב רובנו בדור הזה בעוונות הרבים קשה לו לשמור על הברית, הוא צריך לבוא וללמוד מוסר ויראת שמיים דווקא מה שקשה לו לשמור. בחורה קשה לה ללכת בצניעות, מה היא צריכה לעשות? אומר רבי ישראל סלנטר במכתביו, בעל תנועת המוסר, מייסד תנועת המוסר, אדם חייב לבוא וללמוד הלכות ומוסר, מה שקשור לדבר שקשה לך. קשה לך ללכת בצניעות, תלמידי צניעות, תלמידי מוסר. בלי הדברים האלו אין מצב שתצליח ותצליחי לחזור בתשובה, אין דבר כזה. אדם יכול להיות בשיעורים, בסמינרים, בהרצאות 10 ו-14 שנים, ולא סיפורים. אני שומע כבר 15 שנים אנשים באוזניים, והם חוטים בזרע לבטלה, עושים משכבי ביה אסורים, עם כיפה וציצית, וגם הולכים וחוטים עם גויות בניופים, אי הניוף. איפה? איפה? איפה מוסר? איפה יראת שמיים? זה רבותיי שהולכים בדרך עקומה. אבל אדם שרוצה ללכת בדרך הטובה, ישמע מה אומר רבנו הרמב״ם, הנשר הגדול בספרו מורה נבוכים. למה בעצם התורה באה ואומרת דברים חמורים ביותר על איסורי ביה, כגון אדם שהולך עם אשת איש, אדם ששוכב עם אישה נידה, כל בחורה רווקה שאדם לא נשא אותה כדת משה וישראל, היא אסורה עליו והיא נידה עליו. אם אדם שוכב עם בחורה שהוא לא קידש אותה כדת משה וישראל ידע, הוא נכשל באיסור כרת, זה נידה, דבר חמור, גויה, בר מינה, לא עלינו, לא עליכם, לא על אף אחד בישראל, לפעול באבון איסור גויה, כמו שאמרנו בהרצאה האחרונה מה שרבנו יונה אומר, ואבון זה החייב, חיוב מיתת בדין שלא יותר חמור מכל שאר הביות אסורות, כמו שאמרנו בהרצאה האחרונה, שזה לא צריך לא התראה, לא עדים, לא סנדרין, שכמובן בית המקדש היה קיים והיו סנדרין והיה מיתה, קנאים פוגעים בו, למה? כי זה הכי חמור. איך בן אדם יכול להגיע למצב שהוא מבין שיש דברים, זה קו אדום ביהדות, כמו שאנשים אומרים לי, הרב, עשיתי הרבה עבירות, חטאתי בהרבה דברים, אבל היה דבר אחד שאני יודע שאסור לעשות אותו, אשת איש וגויה. אבל בעוונות הרבים חלקם נכשלו, לפחות הם מצטערים בלב, כי הלב שלהם רותח לקדוש ברוך הוא. אבל איך אדם יכול להימנע לאבא, לא לחטוא, לא ליפול בעבירה, לא לחטיא גברים? התורה הקדושה אומרת, אני מרתיעה אותך, אם אתה נכשל באיסור, משכב, איש, גויה, זונה, חללה, לא ייקח וכו', לא משנה מה, כל הדברים האסורים, יש לך הרתעה. אם אתה תלך ותחטא בדבר הזה, תתחייב במיתת בדין או חס ושלום בקרת. אומר הרמב״ם, אין אפשרות לבוא על אלה אנשים, אין אפשרות, אין דבר כזה ללכת לחטוא עם גויה, עם אשת איש, זרע לבטלה, נידע, אין מצב בעולם. אם אדם חס ושלום הולך ועושה את זה ידע, הוא חייב מיתת בדין, חייב קראת, במיתת קראת לא עובר גיל 60, השם ישמור וירחם ויציל. או מיתת בדין, אין לנו אבל בדין, אז מה בעיה, אפשר? לא. יא חביבי, הגמרא אומרת, אף על פי שמיתת בדין בטלו סקילה, שריפה, הרג וחנק, אומרת הגמרא הקדושה, דוגמתן לא בטלה. דוגמת מיתת בדין אומרת הגמרא הקדושה לא בטלה. אדם שחייב סקילה, בא ערי וסוקל אותו, חנק, הרג, שריפה, השם ירחם, ישמור ויציל, איזה מצב אנחנו?